היי, אני לילי ארקוס ואתם יכולים לקרוא לי לילי מטלטלילי. למה מטלטלילי? כי אני באתי לטלטל אתכם, אני באתי להעיר אתכם. לטלטל אתכם לחיים האלה. להעיר לכם באלף, אני לא מעירה לכם בעין. באתי להזכיר לכם לעוף על החיים שלכם, לנסות דברים חדשים, לא לפחד, להעיף את המבוכה, זוזי. לדבר למוח. שומע? אתמול הצלחתי, תזכור את זה, לא את מה שלא הצלחתי. זה טכניקה, זה שיטה, אפשר ללמוד את זה. הכל מבוסס על דברים שנבדקו. חקר ההתנהגות, חקר המוח, מגישות ב-CBT, NLP, חשיבה חיובית, מיינדפולנס, כל הדברים האלה ביחד, עם שילוב של תנועה וגוף, יעשו אתכם בלתי מנוצחים. רוצים טיפ להדלקה עצמית? כתף כתף, לנשום עמוק. תנשמו אבל. שוב, כתף כתף, ננשום עמוק, כן, גם אתה סקפטולוג, גם אתה, שום חמוץ לא יהיה כאן. כתף כתף, לנשום עמוק, זה מכניס אותנו לוויל פאוור שלנו. יש פה גם שינוי פיזיולוגי, גם נשימה וגם דיבור בראש CBT. רוצים לשמוע עוד טיפים? בואו, אני אדליק אתכם.